פאשן ישראל, אנחנו נמצאים הבוקר בהשקת מותגי משקפי השמש קיץ 2020, ואני פוגשת את רומי. היי, מה שלומך? בסדר גמור, מה איתך? אני בסדר, את מתחילה להרגיש קצת חזרה לשגרה? כמובן, קודם כל, השבועיים האחרונים, מהרגע ששחררו טיפ-טיפה את ההגבלות, פתאום בום, אירועים, השקות, אירועים, כאילו זה חזר, וזה חזר בכל הכוח גם. אני תשושה. היה לנו זמן רגע לנוח, איזה חודשיים בבית, ובאמת ככה שפחדתי לצאת בהתחלה, אבל לאט לאט חוזרים, מתרגלים, חוזרים לדופק. אז ספרי לי, איך היה לך בתקופת הקורונה? את מהמשועממות היית או מהיצירתיות? חייבת להגיד לך שנהניתי, כמובן שזה היה מלחיץ בהתחלה, כי בואי, זה מצב שלא רגיל אף אחד. היינו באמצע שגרת חיים, ופתאום קאט, שבו בבית, ואין מה לעשות. אני יכולה להגיד שלא הייתי משועממת, דווקא הפקתי מזה די הרבה, עשיתי סדר, ואין ארון שלא סידרתי, ואין תיקייה שלא נגעתי בה, וגם אם לא היה מה לעשות, אז המצאתי מה לעשות, והאמת שהסתדרתי אופי, עשיתי את הסגר עם אמא שלי. וככה זה תמיד כיף, קצת בונדינג טיים, וקצת ביחד. והאמת שבקושר ראיתי טלוויזיה, שזה הכי מצחיק, כי כאילו היית הכי מצפה כל היום להיות בבינג' מול הטלוויזיה, אבל לא. מה תקופת הקורונה עצרה לך? עצרה לי. תראי, כל הזמן אנחנו בבנייה ובעשייה ובהתקדמות. יש כמה חוזים שאני מנועה מלדבר עליהם כרגע. כרגע עצר לי את העבודה השוטפת שלי במאקו. עכשיו חזרנו עוד פעם לעניינים, וככה חוזרים לאט לאט למסלול ולשגרה, ואני מאוד מאוד מקווה שיהיו לי דברים משמחים לספר בקרוב. טוב, בואי נדבר קצת על אופנה. טוב, עכשיו קיץ. וטוב, פפיטה אני יודעת שאת אוהבת, כי פטפטנו קצת לפני. בואי ספרי לי מה את אוהבת ללבוש. וואו, אני בחורה של טי וג'ינס. הכי אני בעולם, כל משהו דנים עם לבן, תראי גם היום, כל הגופיות סבא האלה שעשו קאמבק ענק, והגופיות עם השולדר פאדס שעשות קצת נפח בכתפיים. וכל הדברים האלה, אני רואה את זה ביג, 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 ונשאר ומלווה אותנו לאורך כל העונה הקרובה. תראי, אנחנו פה באירוע בוקר, אם הייתי קצת יותר, אם היה לי עוד 5 דקות להתארגן בבית, כנראה שהייתי זורקת על עצמי ג'ינס ואיזה סנדל נחמד, או איזה, את יודעת, אספדריל חמוד, או משהו כיפי כזה וקיצי. וזהו, הטרנדים הבאים לקיץ, אני חושבת שאמרתי את זה כבר, גופיות סבא, ואני חושבת, ושתדעי לך, הכי שיק זה בייסיק. נכון, אני מסכימה איתך. את יותר טיפוס של קיץ או חורף באופנה? קיץ, ברור. לא, אני מתה על אלה שאומרים, אני יותר אוהב חורף כי יש יותר מה ללבוש בארון. מאמי, יש גם מלא מה ללבוש בקיץ. פשוט צריך למצוא את האיזון בכל דבר. אתה רוצה לצאת לערב לאן שהוא, יש סטים מעניינים כאלה, את יודעת, כל החצאית והטופים, או השמלות הנשפחות, או ה... לא חסר מה ללבוש בקיץ, ומי שאומר את זה, פשוט זה קלישאתי, אני לא מסכימה עם זה, אני נורא נורא מצטערת. מעבר לזה שיש יותר כיף מלצאת, הרי שיזוף זה האקססורי הכי טוב שיש, לצאת שזופה ולבושה. בבקשה, אז לא צריך יותר מזה, וברור שקיץ. תגידי, יש איזשהו פריט בארון שלבשת בעבר, ואת אומרת לעצמי, מה חשבתי לעצמי? פריט אחד, יש 200 כאלה. בואי ספרי לי. אוף, אני מאלה שכל משהו כמו שבועיים נכנסת לארון ממש מקשה היום. טק, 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 מורידה, מוציאה הכל מהחדר ארונות, ואז יושבת איזה 6 שעות ומסדרת הכל בחזרה. ובכל שבוע שאני עושה את זה, 2 שקיות זבל, החוצה. וואו, אז את צריכה להביא לי את הפריטים האלה. האמת שאני תורמת, אני תורמת. כל הכבוד, כל הכבוד. תגידי, אם היית יודעת לך להיכנס לאיזשהו ארון של איזה פשניסטה, מי היית בוחרת? וואי, יש מישהי שאני עוקבת אחריה, ואני מטורפת על הסטייל שלה. קודם כל, רגע, את רוצה ישראלית או את רוצה בינלאומית? יאללה, בואי תני לנו גם וגם. גם וגם. אז קודם כל ישראלית, אני לא חושבת שיש פה ספק בכלל, רומי ספקטור, דרוקוקו, אין פה שאלה, אנחנו לא מתבלבלים. היא מובילה בארץ, בעשייה שלה, ובמה שהיא עושה, ובמה שהיא יוצרת, והקולקציות שלה מרסקות. הייתי כמובן רוצה להיכנס אליה לארון. ועולמית, יש מישהי שנקראת בריטני, בריקני, בריטני אקס. אקס אבייר, משהו כזה, לא יודעת, כתובה כזה באינסטגרם, מטורפת על הסטייל שלה, כאילו הכי מגניבה, היא גם אוהבת טרנדים, שזה משהו שהוא מגניב לעקוב אחרי טרנדולוגית כזאת שהולכת לפי כל מה שאנחנו אומרים זה, מאלפת, וזהו, אני אשלח לך את השם שתרשמי למטה ב...
שלח לך את העמוד שלך. כן, נפרגן לה. תגיד, אנחנו בתור באירוע של בוקר משקפי שמש, התרשמת כבר מהדגמים? יש עליי די, גם את לא רואה, די, בחרתי, לקחתי הבית. אוקיי, אז זה הסטייל שלה. כן, לא הבא, קודם כל זאת חברה שהתפוצצה שנה, זה הכי חם שיש בערך במשקפיים. כמובן שיש גם את צלין ויש גם את קנזו, שאת יודעת, כבודן במקומו מונח. אני בעיקר הולכת, בעיקר רוב המשקפי השמש שלי הן של סלין, אבל היום אמרתי, טוב, בוא ניתן מקום לעוד משהו בארון, וניקח גם את הלואבה, שזה אחלה אחלה של מותג. ואם אנחנו כבר מדברות משקפיים, אז שתדעו שזה באמת באמת טרנד חם חם לוהט רותח, ותבדקו, כי המשקפיים ממש יפה. טוב רובי, מה אנחנו יכולים לראות ממך עכשיו? מה אתה הולך לראות ממני? דברים חדשים. בעזרת השם בקרוב. לוואי. אני לא יכולה, אני חיים. תודה רבה לך. מה? את יודעת שהייתי מספרת לך אם הייתי... ואת לא יכולה. תודה רבה לך. תהני. יום טוב.